אוקיי. ממליצה לך פשוט לראות את זה, ולא את השאר, כי עברתי על הנוטס של הפרופסורית שלנו, והיא כתבה כמה דברים על קרטילג' שלא אמרתי, או שאמרתי לא נכון. אז כמה דברים שלא אמרתי נכון, או שלא אמרתי בכלל, לקחתי ריטלין? כן, אוקיי. אני רוצה לעבור לחלום. אבל לא אמרתי נכון או לא אמרתי בכלל. כמה דברים שהאייפד שלי בסדר. אומייגאד, החיים שלי כמעט נגמרו. אוקיי. כמה דברים שלא אמרתי נכון. כשאמרנו על הטריטוריאל מטריקס, אז מה לא אמרתי נכון לגביו? לא אמרתי נכון לגביו שכאילו אמרתי שזה לקראת האמצע, זה ממש מסביב לקולגן. עוד משהו שהזכיר לי, קודם כל יש לה ממש תמונות, בלקצ'ר נוטס, תמונות טובות, היא בחרה תמונות טובות, שזה טוב, כי צריך. אז ממליצה פשוט להסתכל. היא אמרה שבgrowth plate, אני תמיד אמרתי שזה apositional growth, זה לא, זה בדיוק ההפך. היא אמרה שבgrowth plate זה ה-interstitial growth, אז גם את זה תזכרי. ב-growth plate, כאילו ב-epiphyseal plate זה interstitial growth. עוד משהו שהיא אמרה זה שב-outer fibrous layer של הפריכונדריום יש לנו קולגן אחד, לא רק שתיים. עוד משהו שאמרה, שאני לא אמרתי, ובאמת כאילו לא הבנתי את זה, שהקולגן 2, הקולגן, וממש שכחתי שזה קיים, כי כאילו אין באמת תמונות שם, אבל הקולגן 2, הוא לא יוצר לנו כאילו פייברס, שזה הגיוני, כאילו אנחנו רואות את זה במיקרוסקופ, הוא לא יוצר לנו פייברס, הקולגן 2 לא יוצר לנו פייברס בתוך המטריקס, כאילו מה זה אומר? הוא נשאר פיברילות כאלה, ומה הפיברילות האלה עושות? הן מתחברות לנו עם הסוכרים, הן יוצרות כאלה שיטס. אם את זוכרת, שנה שעברה היה לנו איזה מיליון תמונות של זה במצגת, ופשוט שכחתי, כי זה היה לפני שנה. אז כן, לגבי עצם, אם יש משהו שלא אמרתי, אני לא חושבת. היא כתבה דברים כאילו, אבל כאילו לא נראה לי שזה דברים ספציפיים או חשובים, רק משהו אחד שאני אישית לא הבנתי, וכאילו קצת עשה לי קלירינג, זה אני לא הבנתי וקצת עשה לי קלירינג. שבדיאפיזיס היא לא כתבה שיש ספנג'יבון בכלל, עכשיו אני לא יודעת אם זה נכון או לא נכון, כי אני, לא, כי במעבדה היה. את יודעת משהו במעבדה? את זוכרת במעבדה שנה שעברה, והכין לנו את הטרומבודיסקציה או משהו כזה, הוא הכין לנו הסברת, והיה ספנג'יבון בתוך הפימור, אז צריך להיות ספנג'יבון בעיקרון, אני לא יודעת על מה היא מדברת, אבל מה שאומרים זה מה שקדוש אצלנו כרגע, ואנחנו נדבר על אוסיפיקיישן. ברמת העיקרון, יש לנו שתי סוגים של אוסיפיקיישן. הראשון הוא האחד הרבה יותר נפוץ, והוא עוד שנייה אני גם אתחיל להקריא. אני אגיד לך שאני התחלתי אוסיפיקיישן, וואי זה פסיכי, נהיה חם קר כל הזמן. אוקיי, ככה. אז התחלנו. אוסיפיקיישן, יש לנו שתי סוגים. גם את זה היה שנה שעברה, גם את זה כאילו הפסדתי את השיעור, וכל שיעור שאני מפסידה מאוד מעצבן, כאילו יותר קשה לי להבין אותו אחר כך.
אז הכל בכיף. חוץ מזה, גם שכחתי איך קוראים לעצמות קטנות. איך קוראים לעצמות קטנות? small bones. המשכנו. יש לנו שתי סוגים של אוסיפיקיישן, אוקיי? יש אנדוכונדרל ואינטרממברנס. אנדוכונדרל הוא הרבה פחות נפוץ, ואינטרממברנס הוא הרבה יותר נפוץ. מה קורה לנו באנדוכונדרל? אני אדבר באנגלית ברשותך, כי זה לפיינל. או שאני אדבר, כאילו, זה לא כזה משנה לי. אבל בגלל שזה משהו שאני יחסית יודעת, אז אני אדבר באנגלית. ובואו נמצא את הנוטס של החיים שלנו. אוסיפיקיישן. אז זה ככה. אוקיי. אוסיפיקיישן. קודם כל, הם קוראים לזה intramembranous. בואו נראה מה הם כותבים קודם באדם קוב. באדם קוב כותבים bone tissue is initially formed in the skeleton of a developing fetus. It is called a bone tissue that is initially formed in the developing fetus is called immature bone or woven bone. We know that. זה עוד משהו שהם אמרו, נראה לי גם אמרתי את זה אתמול, אבל אני לא בטוחה, אז אני אגיד שוב. זה ש-laminar bone או woven bone, אין לנו בכלל למלות, make sense, וגם למה אין לנו למלות, זה מתקשר אחד עם השני. אין לנו למלות כי הקולגנים הם לא arranged בצורה מאוד ספציפית, הם כאילו די רנדומליים. עוד משהו, אין למלות, שזה הרבה יותר סלולר מבון טישו רגיל, אוקיי? אז זה גם יש לנו ריקטס, על זה דיברנו. על ויטמין D, דיברנו על זה מזמן. אוקיי. Bone tissue is initially formed in the skeleton. It is called immature bone. On the basis of its collagen fiber arrangement, such bone is designated non-laminar or woven bone. אז laminar, we know, אנחנו יודעות מה זה למלות. Non-laminar, הרגע אמרנו שאין שם למלות, אז זה הגיוני. This immature bone is later replaced by a secondary lamellar bone. איך זה קורה? אוסטאוקלסטים reabsorb והם גם איך האוסטאוקלסטים reabsorb, לפי כאילו מה שהיה כתוב בנוטס, הם משחררים את התכולה של הליזוזומים, כאילו זה לא עיכול תוך תאי, זה עיכול חוץ תאי, ואז זה במטריקס של הגוף וזה נכנס לדם. אז אם זה לא היה ברור, עכשיו זה ברור. It's called immature bone. On the basis of its collagen fibers arrangement, such bone is designated non-laminar or lamellar or woven bone. This immature bone is later replaced by a secondary. Development of bone is classified endochondral or intramembranous. עכשיו בוא נסביר מה כל אחד. Intramembranous ossification occurs in a membrane-like mesenchymal condensation. אוקיי? מה קורה? המזנקיים בגוף הוא פשוט בגוף העוברי. אוקיי? אנחנו יודעות שמזנקיים זה מגיע לנו ממזודרם, וזו סוג של רקמת חיבור עוברית, ככה אני מחברת אותנו בחזרה לאיפה שהיינו לפני. מה יש לנו שם? ground substance, יש לנו את ה-cells, spindle shaped, יש להם processes,
והם יוצרים לנו כאילו רשת 3-dimensional. אז אני מזכירה לנו את זה. אוקיי. Development of the bone. אז זה השלב הראשון. תמיד יהיה mesenchymal condensation. לפני שאפילו נוצר לנו ה-cartilage plate. אוקיי? אז יש לנו condensation. In intramembranous, it is by differentiation of mesenchymal cells into osteoblasts. Intermembranous ossification, שוב אני אזכיר, intermembranous זה פשוט ממזנקיים, וואי זה מה זה קריפי, יש כזה השתקפות של הסבון וזה נראה כמו בן אדם ואני זזה מהחלום. זה intramembranous ossification, זה סוג של כאילו אוסיפיקציה שיש לנו רק התמיינות אחת בגדול. איזה התמיינות? מתאי מזנכימה ישר לאוסטיובלסט או אוסטיופרוג'נטוס סלס. סבבה? אז זה מה שקורה. זו התמיינות אחת. זה קורה לנו באיזה עצמות, אנחנו נדבר על זה יותר לעומק. נדבר על זה יותר לעומק כאילו עוד רגע. כי יש את זה בטופיק עצמו, אז רק נסביר מה זה כל הדברים האלה, נעבור על ה-lecture notes, ואז משם העולם הוא האויסטר שלנו. אמן. רק לעבור, באמת. אוקיי, אז קודם כל המזנקיים קונדנסס, הוא גם נהיה וסקולרי ממה שאני זוכרת. ומה כתוב ב-lecture notes, כתוב the mechanism of bone matrix deposition in both ossifications is essentially the same. Okay? During both ossifications, the expression of specific genes are required. מי רוצה לבדוק? אוקיי. זה לא של הפרופסורית שלנו, זה של מישהי אחרת. חדשה סתם לנו את העיניים לדעתי, כי אני לא מכירה אותה. During both ossification, the expression of specific genes is required. These genes allow differentiation of osteoblasts during intramembranous ossification and hypertrophy of chondrocytes during endochondral ossification. אז מה שאת צריכה להגיד לגבי ossification, זה שיש לנו שתי סוגים, שזה גם, שזה גם מוכתב לנו על ידי גנים, אוקיי? וגנים מסוימים הם מה יש לי דברים מוזרים שם. הגנים המסוימים האלה הם מה שגורמים לזה לקרות. בשתי סוגי האוסיפיקיישן, גם באנדרוכונדרל וגם באינטרממברנס, זה לא כזה משנה, זה תמיד גנים, זה מאוד הגיוני, כי גנים גורמים להכל לקרות, אבל הדגישו את זה, זה כאילו איזה עמוד. מה עוד כתוב לנו? Intermembranous ossification. The first evidence of intermembranous ossification is seen at the 8th week of embryonic development in the mesenchyme. By intermembranous development of flat bones in the skull, אנחנו יודעות את זה, זה הבון של הקלבריה, דיברנו עליהם מלא אתמול, part of the mandible, maxilla, and part of the clavicle. אוקיי, עכשיו מה מעניין? כשאנחנו נדבר בקרוב על pharyngeal arches, אנחנו נדבר על איזה עצמות יוצאות מזה. עכשיו אנחנו יודעות נגיד שה-first arch הוא כן נותן לנו, gives rise, אוקיי? למקסילה ולמנדיבל, אנחנו יודעות את זה מהתפתחות הפרצוף. אבל בטופיק כאילו, וגם בספר זה לא כתוב ככה. למה זה לא כתוב? כי זה נותן לנו כאילו rise לקרטילג'יז האלה, ואז הקרטילג'יז האלה הם מתפתחים דרך intermembranous ossification. לפי מה שאני זוכרת, נדבר על זה גם עוד שנייה, אבל כאילו הקונדיילס
של המנדיבל, אז כאילו החלקים הטרמינליים שלו, הם אנדוכונדרל, אבל אני לא לגמרי זוכרת. אז נגיע לשם. הקלאביקל הוא מתפתח into membranous, הוא מתחיל להתפתח into membranous, הוא גם לדעתי העצם הראשונה שמתפתחת, והוא מסיים אנדוכונדרל. Condensation of the mesenchyme equals several primary ossification centers. They give rise, קוראים לזה mesenchymal blastema, and it is highly vascularized. Mesenchymal cells can differentiate directly into osteoblasts. Osteoblasts and synthesis of new bone matrix, primary within מה אנחנו אומרות? Okay, mesenchymal cells differentiate directly to osteoblasts. Osteoblast synthesis of a bone matrix, or primary within bone tissue, we know what that is. Collagen fibers are randomly oriented. אני פשוט אקריא את זה, זה לא כיף לי לקרוא את הרשימת. Okay. We have מה קורה לנו? יש לנו primary ossification centers. We have a few primary ossification centers formed in the mesenchyme. The mesenchyme first condenses and forms a kind of mesenchymal model or mesenchymal blastema. נכון? ככה קוראים לזה? Which is highly vascularized. Step by step. Step by step, the mesenchymal cells will differentiate to become osteoprogenitor cells, which will secrete extracellular matrix, and the bones will within bone will appear. זה הדבר הראשון. מה עוד הם כותבים כאן? The primary newly formed bone matrix appears in histological sections as irregularly shaped spicles or trabecules, okay, or trabeculae. Bone trabeculae are covered by a layer of osteoblasts. The older calcified portion of trabeculae contains osteocytes, we know that, surrounded by bone matrix. Bone tissue called by this process is membrane bone or intermembranous bone. ואנחנו נראה את זה, כי אולי תהיה שאלה, או אם את מקבלת את הטופיק הזה, את תגידי, the membranous bones of the body or of the skull. ואז את תצטרכי להגיד, most of the mandible, most of the maxilla, and the bones of the calvaria of the skull. Only a few human bones form this way. Flat bones of the skull, the mandible, the maxilla, and arm membrane bones. Okay. עכשיו בואו נראה איך הם אומרים את זה כאן, כי יש כאן הרבה יותר שלבים. אז condensation of mesenchyme אמרנו, שזה גורם ל-several primary ossification centers. למה? כי המזנקיים פשוט, הבון פשוט מתפתח ישר ממזנקיימל cells. אז מה קורה לנו כאן? מה שקורה לנו זה שהמזנקיים פשוט מתחיל לעשות לנו סוג של צורה שתהיה בסופו של דבר רקמת עצם, ומה קורה עם הצורה הזאת, או הרקמת, התאים ישר יתמיינו לאוסטאובלסטים, ובגלל שזה וסקולרי בכל האזור,
אז כאילו יהיה לנו הרבה פשוט bone tissue וגם הרבה primary ossification centers, כי פשוט הכל הופך לאוסטאובלסטים מהר. מבינה? ואז לאט לאט זה פשוט כאילו מתפתח ליותר גדול ככל שהעובר גדול. אני מחליפה חולצה. אוקיי, אני רוצה לראות מה עוד הם כתבו לנו. Mesenchymal cells and collagen fibers are randomly oriented, we know that. Cavities between spicules are filled with bone marrow. עכשיו מה כתוב כאן? כתוב כאן בנוטס, זה newly boned islands of bone tissue are spicules and trabeculae. We know that. Fusion of the spicules gives rise to the bony structure of the bones. תזכרי את זה. Cavities between spicules are filled with bone marrow that has mesenchymal origin. We also know that. Several ossification centers fuse and fully replace the former mesenchyme. Okay, אז כמה טרבקולות fuse ופשוט replace the mesenchyme. The mesenchymal tissue by an asmosing trabeculae of bone tissue. זה primary woven bone. Conversion of woven bone to lamellar parallelly oriented collagen fibers in secondary tissue. אז מה קורה? גם כאן, מה שקורה זה שהאוסטאוקלאסט הם יתחילו גם to reabsorb ויהיה כאילו שוב פעם יצירה של למלות של עצם מסודרת, כי אנחנו צריכות שתהיה לנו עצם מסודרת. הבפנים עדיין הוא, לדעתי הוא יכול עדיין להיות primary woven bone, שיוצר לנו ספנג'י, אבל לא יודעת. endochondral ossification, אנחנו מכירות את זה, הבייס של זה זה hyaline cartilage. הדבר הראשון שקורה, בואו נראה איך הם אומרים את זה. זה פשוט אחד הדברים הכי, כאילו, האמת שזה לא כזה ארוך. אבל כשכאילו סיכמתי את זה, אז זה היה סיוט לקרוא, כי זה כתוב קצת לא מסודר. Endochondral ossification. The embryos, most of the bones of the embryo are formed by endochondral ossification. כבר אמרנו את זה. hyaline cartilage model with the general shape of a bone. תמיד, ברוב המקרים יהיה לנו cartilage model עם רוב השייפ של האמבריו. נראה לי כבר היית בארץ, אז לא עשיתי לך airdrop של זה, אז אני פשוט אראה לך את התמונה. התמונה המפחידה הזאת. כאן יש לנו למלר בון. וואו. או ספנג'י בון. רוצה להראות לך את התינוק, איפה זה? זה בטופיק 50. הנה, וואי, זה אחד המפחידים. וזה לא גמורי, זה הליזרין סטיינינג. תראי, את רואה ממש כאן? קצת מקריב. אנחנו ממש רואים כאילו איפה יש לנו בון ואיפה יש לנו קרטילג'
כאילו איפה יש לנו אוסיפיקיישן ואיפה כבר לא. זה דוחה קצת, כאילו, ואפשר לראות גם שאין לנו בכלל אוסיפיקיישן סנטרס ברגליים ובריסטס, הקרפלס והטרסלס, אין לנו עדיין. אז גם זה מאוד מעניין. נמשיך לאדמקוב. In the embryo, most bones are formed by a transformation of hyaline cartilage models with the general shape of the bone, a process called endochondral ossification. Basic steps in the formation of endochondral bone, the cells within the perichondrium, now the periosteum, okay, differentiate into osteoblasts. אז קודם כל יש לנו hyaline cartilage model. אנחנו יודעות איך הוא נראה. ואז האוסטיובלאסט הם יוצרים לנו bone column. נגיד אנחנו מדברות על עצם ארוכה, אוקיי? אנחנו מדברות על ההומרוס או על הפמור, אוקיי? עצם ארוכה מאוד. הם יוצרים לנו משהו שקוראים לו diaphyseal neck לדעתי. periosteal bone collar, sorry. אוקיי, periosteal bone collar. ומה זה? זה בעצם אוסטיובלאסט שהם מסביב מה זה יפה? שהם מסביב לדיאפיזה, שאנחנו יודעות שזה ייצור לנו את השאפט, אוקיי? אחר כך יש לנו structural and functional changes, ומה קורה? קודם כל, ה-chondrocytes near the collar, הם מתחילים לעשות לנו proliferation. יש לנו ממש את הזונים, אם את זוכרת, אבל נדבר על זה. אז ככה, אני אקריא מכאן, כי זה יותר הגיוני, כאילו מסודר. In the middle of the cartilaginous diaphysis, יש לנו on the surface a collar of bone tissue gives rise by intermembranous ossification. אז מה שקורה שם, זה שיהיה לנו אוסטאובלסטים, והם יתחילו פשוט ליצור, הם פשוט יהפכו לאוסטאובלסטים, והם יתחילו ליצור לנו מטריקס. אז יש לנו איזשהו קולר שהוא כבר בון, כאילו משהו שמגביל את הדיאפיזה. Okay. From this time, the perichondrium is called periosteum. למה? כי יש לנו כבר בון. One primary ossification center occurs in the middle of the future diaphysis. אנחנו יודעות את זה. וזה קורה third month prenatally, בחודש השלישי. נגיע לשם. In the middle of the future diaphysis. אנחנו מכירות את כל התמונות שיש בכל ספר אנטומיה או היסטולוגיה, שזה פשוט מראה כזה וסל ובון, אז ככה. ואז מה קורה? יש לנו היפרטרופיה של הכונדרוסייטס, והן מתחילות לייצר מטריקס, אוקיי? מה נהיה לנו? נהיה לנו למלר בון, ויש לנו bone marrow cavities, אוקיי? לא למלר בון, woven bone. מה קורה גם? זה, למה לא כתוב את זה? בעיקרון, בשלב מסוים, הם פשוט יהיו reabsorbed ויוחלפו בלמלר בון. אז כן, זה גם קורה. Secondary ossification center, יש לנו את זה הרבה יותר מאוחר. Hypertrophy of chondrocytes, calcification and replacement of the cartilage by bone goes radially. מה זה אומר radially? צידה והחוצה, כאילו מסביב. Formation of spongy
מעניין למה לרדיוס קוראים הרדיוס. כאילו זה לא radiates, טוב. Formation of BNN, אני פשוט חייבת לעבור את המבחן הזה לפני שאני אמות כאן. אוקיי. Goes radially and the formation of spongy bone tissue occurs in the epiphysis. תמיד כתוב, בכל הסיכומים שלהם, לא היה שום אזכור לספונג'י בון בתוך הדיאפיזיס. אז תמיד תגידי שיש ספונג'י בון באפיפיזיס, כי זה כאילו, גם האפיפיזה היא כאילו תכלס הרבה יותר רחבה, אז אולי לזה הם מתכוונים שכאילו אפשר לראות יותר ספונג'י בון. אני לא בדיוק יודעת, ממה שאני זוכרת, חד משמעית היה שומן בעצם הזאת, אז אבל מה שהם אומרים קדוש, אז פשוט אל תגידי משהו שאת לגמרי לא יודעת, אם הוא נכון או אם הוא לא נכון, או שאת יכולה להגיד, אם את אומרת, אני קראתי בספר, אבל אני זוכרת מהדיסקציה, אז הם יבינו שאת לומדת, ובתכלס הם פשוט מחפשים שנלמד, מבינה? אם את אומרת להם, קראתי את זה בספר, וקראתי גם את הסיכום שלכם, והוא לא טוען, כי בספר היה כתוב שיש 19 סוגי קולגן, ובסיכום היה כתוב 16, וחוץ מזה היה כתוב דברים מופכים לגבי נגיד, לא יודעת, היה כתוב הרבה דברים מנוגדים בספר ובסיכומים. בספר את יכולה להגיד אפילו, אם את מקבלת טופיטל, ליזוזומים, אוקיי? את יכולה להגיד, בספר כתוב רק primary and secondary ליזוזום, ובסיכום שלכם כתוב tertiary. אז סתם שתדעו שתעדכנו את הספר. אז כן, אולי כטרשירי הוא לא באמת ליזוזום, הוא פשוט residual body, אבל כאילו, הם מחפשות טרשירי ליזוזום שנגיד להם. אז כן. Goes radially. The formation of spongy bone in the epiphysis. Cartilage on the future articular surfaces persists through adult life. Between the epiphysis and the diaphysis, a growth plate, hyaline cartilage, remains to the age of 18 to 20 years old, responsible for the growing of bone in length. Okay? אנחנו יודעות את זה. יש כאן תמונות. זה מאוד חמוד. כתוב מטאפיזיס. בדיאפיזיס, לא יודעת מה זה. אוקיי, ואפיפיזיאל פלייט. אני זוכרת את התמונה הזאת, שלמדתי אותה, כאילו, סלייטס שהיה לנו שנה שעברה, ויש לנו ככה. עכשיו אני מבינה מה זה. זה גדילה של עצם כשאנחנו כבר בחיים. אז באפיפיזיאל growth plate קורה יצירה של עצם ככה. יש לנו כמה zones. יש כאן תמונה של זה? לא. אבל יש כמה zones. קודם כל, יש לנו zones of resting cartilage, וזה פשוט hyaline cartilage עם כונדרוציטים, אוקיי? יש לנו proliferative zone. זה, ה-cartilage, אנחנו יודעות איך זה נראה. אם הייתי יודעת לעשות share screen, הייתי עושה share screen, אבל אני לא יודעת. אז נחיה עם מה שיש לנו, ועם זה ננצח. אוקיי, אז יש לנו את ה-resting zone, יש לנו את ה-zone of proliferation. אוקיי, מה קורה כאן? ה-hyaline cartilage מתחיל ב-proliferation לעבור מיטוזה ולהתארגן לנו ב-columns, אוקיי? של isogenous groups. ומה עוד קורה? יש לנו היפרטרופיה, hypertrophic cartilage zone, אוקיי? מה קורה? הכונדרוציטים מתחילים לגדול, נכון? יש לנו כאילו, תמיד אומרים, יש היפרטרופיה והם hypertrophy and hypertrophy and לא מטסטזיס, אבל כאילו, כן, anyways, hypertrophy זה גדילה. שאלת העצמו. התאים ממש ממש גדלים, כתוב כאן,
accumulation of glycogen in that cytoplasm and secretion of alkaline phosphatase and vascular endothelial growth factor. וואי, את זה נגיד לא ידעתי, זה ממש חשוב לקרוא את זה. vascular endothelial growth factor, עדיין לא הגענו לשם, אבל בעיקרון VEGF, זה גורם לנו למשהו שקוראים לו vasculogenesis, ולא angiogenesis. יש הבדל מאוד גדול בין vasculogenesis ו-angiogenesis. אם את זוכרת angiogenesis, היה לנו את זה גם, רופא יהודי גילה את זה, כאילו את המכניזם של זה לדעתי, אני זוכרת פשוט שהיא אמרה לנו, בגנטיקה, מבוא לגנטיקה, זה קורה לנו נגיד עם סרטן, וזה לא יצירה של כלי דם יש מאין, זה יצירה של תאי דם יש מיש, כאילו ברנצ'ינג של כלי דם, סיכמתי את זה, אבל זה בחלק אחר. Vascular endothelial growth factor זה גורם לנו ל-vasculogenesis. Vasculogenesis זה יצירה של תאי דם יש מאין. זה קורה לנו בעובר. גם בהתפתחות של הלב שנגיע לשם עוד היום, וגם בהתפתחות של כלי הדם, זה קורה לנו גם בפלצנטה, בווילי, אז כאילו האמת שדיברתי על זה כשעוד היית כאן. Vascular endothelial growth factor. אני זוכרת שבעובר לדעתי הוא מופרש מהאנדודרם, אבל כן, ואז הוא עושה לנו את האנג'יובלס, ואז הם יכולים לדבר על זה כשנדבר על זה. אז זה ממש ממש מעניין שזה קורה. ההייפרטרופיק קרטילג' זון, אז קודם כל, בספר כתוב רק שהם גדלים. כאן כתוב גם מה קורה. יש להם עוד גליקוגן, ויש להם עוד גליקוגן בציטופלזמה, וגם, איזה סוג של ציטופלזמה, הילופלזמה או הילופלזם או פרפלזם, תגידי לי את. והם גם מתחילים את הסקרט VEGF, לא ידעתי את זה. עוד משהו שהם עושים, זה שהם שולחים איזשהו instructions כתוב, to perichondrial plates to become osteoblasts and form the bone collar around the diaphysis. אז הם עושים כמה דברים בהייפרטרופיק, אוקיי? around the diaphysis, זה היה כתוב ב-epiphyseal plate. אולי around the epiphysis, אוקיי. אז יש לנו hypertrophic calcified cartilage zone. ומה זה? אני גם אכתוב את כל הדברים האלה ברשותך, ככה שיהיה לי מול העיניים, שאני ארצה לבכות קצת. אוקיי. וואי, מזל שיש את ביוכימיה, כי יש לי כאילו מלא צדדים של הדפים. אוי, זה חמוד. אז זה איך קוראים לזה? פנטוזות המזורחנות. ככה קוראים לזה בעברית, הידעת? זה מה זה דחיקותי? כאילו, it makes sense, כן? אבל אוקיי. יש לנו, הדבר הראשון שאנחנו רואות ב-growth plate, יש לנו את ה-island cartilage, אוקיי? הדבר הראשון שיש לנו זה epiphyseal plate. אני צריכה לשים את הפלסטר, אז אני פשוט אקריא, ואז נמשיך. ואז אני אעשה סיכומון קטן, ואני גם אכתוב לך מתי אני עושה סיכומון, כי וואלה זה ממש ארוך, כי אני עייפה מותשת למות. אבל אנחנו עוברות על כל הטופיקים פעמיים, שזה אומר 300 טופיקים. עכשיו אני מקריאה, כי אני לא יודעת. אבל פעם הבאה זה יהיה בעל פה, וזה יהיה הרבה הרבה יותר מהר וטוב. איפה הפלסטרים שלי? איפה שמתי אותם? אוקיי. אז מה קורה לנו? יש לנו את ה-resting zone, זה Highland cartilage with chondrocytes. מה הדבר הראשון שקורה? יש לנו את ה-proliferative zone, אוקיי? מה קורה? הם עוברים פרוליפרציה. אם את זוכרת את התמונה שהראו לנו שנה שעברה, זה ליטרלי, קודם כל זה אחת התמונות הכי יפות לדעתי,
שאפשר למצוא. כאילו, זו תמונה שכאילו, אפילו מי שלא יתלהב עד עכשיו כאילו מכל הסליידים, אז יתלהב, כי זה פשוט ממש יפה. נראה לי הריטלין פשוט לא התחיל להשפיע. לא יודעת מה קורה עכשיו עם עצמי. אז הם יוצרים כאלה עמודים, כי הם עשו עכשיו מיטוזה של isogenous groups, והם מתחילים להפריש גם כמובן מטריקס, כי זה מה שכונדרוציטים עושים. עוד משהו שקורה לנו, זה שיש לנו את ה-calcified, שיש לנו את ה-hypertrophic zone. מה קורה? התאים פשוט גדלים. מה קורה שהם גדלים? אני יכולה לצייר את זה אפילו, אבל לא בא לי למחוק. מה קורה שהם גדלים? הם accumulate glycogen, ויש לנו כאן עין, אני רוצה לשמור אותה. זה accumulate glycogen, ומה עוד קורה? הם מתחילים to secrete vascular endothelial growth factor, ומה עוד קורה? הם מתחילים, אני כל כך עצלנית, יש כאן את העצב מזמן, הם מתחילים to secrete vascular endothelial growth factor, והם מתחילים להגיד לחונדרובלסטים להתמיין להיות חונדרוציטים. מה עוד קורה? אז זה ההיפרטרופיק, אוקיי? אחר כך יש לנו את הקלסיפייד. מה קורה בקלסיפייד? לא בא לי לתאר את זה עכשיו. מה קורה לנו בקלסיפייד? הם פשוט, המטריקס של זה יהפוך להיות קלסיפייד. יהפוך קלסיפיקציה, הוא יהיה לנו קשה. עכשיו, אנחנו יודעות שזה באמת קורה בהיילנד קארטילג' גם ככה. מה עוד קורה? יש לנו בהיפרטרופיק קארטילג' זון, הטריטוריאל, האינטר-טריטוריאל מטריקס, הוא פשוט מתחיל to calcify, ואז יש לנו אפופטוזיס. אפופטוזיס, עוד לא דיברנו על המכניזם של זה, אבל אני אגיד לך למה זה מעניין שהם קוראים לזה epiphasial growth, כי אמרנו שבאפיפיזיאל growth הזה ממיטוסיס זה אינטרסטישיאל, זה מה שהיה כתוב בסיכום לפני. אחר כך יש לנו line of erosine. blood vessels from the perichondrium. אני רוצה לזכור איך קוראים לזה, line of erosine. blood vessels from the perichondrium invade the spaces that are formerly occupied by dead hypertrophic chondrocytes. Chondroclasts, osteoprogenitors, and hematopoietic cells reach the core of calcified cartilage through the perivascular connective tissue surrounding the newly formed blood vessels. Okay? אז מה קורה? הם מגיעים מהדם, גם המטופואטיק סלס, גם אוסטיאופרוג'ניטור וגם כונדרוקלאסט. מה זה כונדרוקלאסט? הם דופקים לנו את הכונדרוס, כאילו את הקארטילג', אוכלים אותו. Chondroclasts degrade the dead chondrocytes and territorial matrix, but the interterritorial matrix is preserved as a remnant of the calcified cartilage and serves for disposition of osteoid by differentiated osteoblasts. אז מה קורה לנו? כונדרוקלסטים, קלאסט הורס, אוכל לנו את הכונדרוסייטס, לא אוכל, מעכל אותו בצורה מסוימת, אבל הוא לא מעכל לנו את ה-calcified cartilage. ומה קורה עם ה-calcified cartilage? כאילו, וה-calcified, כאילו,
ה-calcified matrix, אז האינטרטריטוריאל והטריטוריאל מטריקס, והוא is preserved, וזה נותן לנו כאילו סוג של מקום שבו נשים אוסטאואיד, אוקיי? שמה אנחנו כאילו פשוט will secrete the osteoid. צריך לראות תמונה של זה. כי זה ממש make sense כשרואים את התמונה של זה. Osteoid zone, disposition of bone, a non-mineralized matrix in the surface of calcified cartilaginous cores, אוקיי? מה קורה? אנחנו שמות את המטריקס איפה שיש את ה-calcified cores, את ה-remnants of cartilaged interterritorial matrix, אנחנו שמות osteoid. זה עדיין לא calcified, וככה נוצר לנו ה-trabecular bone. Ossiform zone, זה ה-primarily mineralized bone tissue, ו-zone of resorption. עכשיו אנחנו מדברות. Resorption of woven bone by osteoclast and disposition of new bone matrix by osteoblast. By this way, the primary woven bone tissue is replaced by secondary lamellar bone tissue. נדבר על ה-results, ואז אני אסכם את זה שוב. וואו, הם גם מדברים ממש, מראים לנו כאילו scanning, אוקיי. Results of endochondrial ossification, growth in length, וגם נראה לי יש thickening. הבנתי. אוקיי, basically, אנחנו דיברנו על זה, האמת שאני זוכרת את זה, כי שנה שעברה לפני שהתחלנו היסטולוגיה, אני לא ידעתי מה זה growth plate, ומישהו הסביר לי מה זה, וכאילו הייתי כזה, וואי, מטורף, כאילו אף פעם לא ידעתי, ואז הוא אמר שכאילו אפשר, הבון יכול אז, כאילו נגיד אם אני עושה אימוני כוח וכאלה, לגדול ברוחב, אבל לא באורך. וזה קורה לנו ב-intermembranous ossification. אם אנחנו, מתי intermembranous ossification קורה לנו בחיים? כשאנחנו גדולות ברוחב, שהעצם גדלה ברוחב. ככה זה גם קורה בראש, by the way, שהעצם פשוט גדלה, הרי אנחנו נולדות עם ראש הרבה יותר קטן מהאחד שיש לנו עכשיו. נראה לי, זה מה שהבנתי מכאן, אבל גם נקרא שוב מהאדם קוב. As results of endochondral ossification is growing of the bone in length and formation of the bone marrow cavity, firstly filled with bone spicules, and later they are resorbed by osteoclast and a marrow cavity is formed. Okay? נגיע לבone marrow cavity, כי את זה בכלל לא למדתי. Resulting of intermembranous ossification is the thickening of the bone collar. מה זה ה-bone collar? אנחנו יודעות איפה זה, זה נוצר לנו מסביב לדיאפיזיס, זה הדבר הראשון שנוצר. Primary woven bone tissue is replaced by secondary lamellar bone tissue by the Haversian system. עכשיו אני רוצה לסכם שוב את מה שקורה לנו זה, כי ב-resting zone וזה. יש לנו את ה-resting zone. אנחנו זוכרות הרי שיש לנו hyaline cartilage. אני אכתוב לך גם שאני עוברת על זה. סיכומון של מה שאמרתי. אוקיי. אנחנו אמרנו שיש לנו את ה-hyaline cartilage. וה-hyaline cartilage יוצר לנו את התבנית לעצם. אז מה זה ה-resting zone? זה פשוט hyaline cartilage עם chondrocytes. אוקיי? with chondrocytes. אני ממש מקווה שלמדת כזה על המזנקיים בזה, כי אני פשוט אמשיך לטופיק 42
של 8, 9, 50. ולמה אני אמשיך אליהם מיד? כי הם קשורים לזה. Proliferative zone. מה זה proliferative? פרוליפרציה אנחנו יודעות, וגם יש לנו את זה בטופיק אחד של אמבריאו. Proliferative zone, מה קורה לנו? Chondrocytes, הם מתחילים ליצור לנו שורות, אוקיי? אז אני אגיד את זה באנגלית. Chondrocytes undergo mitosis and arrange themselves in straight columns of proliferate of isogenous groups. There it is surrounded by matrix. Straight columns. עכשיו אני אגיד לך למה השאלה ששאלתי לפני איזה חצי שעה הייתה מאוד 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 מטומטמת. כי אנחנו בכלל לא מדברות כאן על יצירה של קוטלג' ולכן זה קורה ככה. היה כתוב בסיכום באמת של הפרופסור שלנו שקוטלג' כשאנחנו מדברות על שאנחנו יוצרות עצם באפיפיזיס, אז הקרטלג' כאילו מתפתח אינטרסטישיאלי. הקוטלג' לא הבון. הבון מתפתח ככה, אוקיי? טוב. ולכן אני גם לא יודעת איך למחוק את הסרטונים האלה. ניסיתי הבוקר. of isogenous groups, והם surrounded by matrix. אוקיי? עכשיו יש לנו היפרטרופיה. מה זה ההיפרטרופיה? היפרפלזיה. היפרפלזיה זה הרבה תאים. אוקיי? היפרטרופיה זה גדילה. טרוף זה גדילה. מה זה טרופיק סנטר נגיד? אם אנחנו מדברות על הגוף של נוירון, שאנחנו יודעות שהפרופסור שלנו מאוד אוהבת עצבים, כי רוב הטופיק שלנו זה עצבים, אז היא קוראת לגוף של התא, שקוראים לו סומה או פריקריון, היא קוראת לו טרופיק סנטר. למה? כי שם נוצר לנו כל מה שאתה צריך. hypertrophic cartilage. עכשיו זה דברים שלא כתובים בספר, אז תקשיבי טוב. ב-hypertrophic cartilage center יש לנו ככה. התאים, כתוב בספר רק התאים גדלים. מה עוד קורה? accumulation of glycogen. of glycogen. מה עוד קורה? Secretion of vascular endothelial growth factor. כי הרי בתוך עצם יש לנו מלא דם. אוקיי? זה מעניין, חשבתי תמיד שזה אנגיוג'נזיס. אבל אולי זה גם גורם לאנגיוג'נזיס, לא יודעת. אני למדתי שזה גורם לווסקולוג'נזיס, אבל אני רק לומדת מה שאומרים ללמוד כרגע. אין לנו זמן לזה, וכשיהיה אז נלמד את זה. תזכירי לי. מה עוד? הוא גורם stimulation stimulates differentiation of chondroblast to chondrocyte, to chondroblast, to osteoblast. אחר כך זה נהיה לנו calcified, נכון? Hypertrophic calcified cartilage zone, מי זאת?
ומה קורה לנו שם? קלסיפיקיישן ואפופטוזיס. אני באמת חושבת שזה תמונות ממש יפות, כי זה גם נצבע ממש טוב. כאילו מה הסליידים הכי יפים לדעתי? סליידים הכי, וואי, ממש לי החורף, עזבת ואין no sunshine when you're gone. It's not warm when you're away. ואז יש לנו line of erosine. מה זה ה-line of erosine? מגיע blood, אוקיי? blood vessels from the perichondrium. פריכונדריום. מה עוד קורה לנו? כונדרוקלאסט, ואיפה הבלד וסלס האלה נכנסים? איפה שה-dead hypertrophic chondrocytes היו, אוקיי? תחשבי על זה, אם אנחנו מדברות על אפופטוזיס, אני לא יודעת אם יש על זה טופיק בהיסטולוגיה אחד, אבל אם אנחנו מדברות על אפופטוזיס, אחד התהליכים שקורים, אנחנו רואות את הסל מתכווץ, ואז הוא פשוט הופך למלא מלא מלא גרנולות, כאילו membrane bound granules. אז הוא משאיר מלא מלא מקום גם ככה, כאילו, אוקיי? לא יודעת אם קוראים לזה גרנולס, אבל כאילו vesicles, אוקיי? הוא הופך למלא vesicles. וזה הקטע של אפופטוזיס. יש לנו אפופטוזיס שזה יכול להיות, כאילו רוב האפופטוזיס זה יכול להיות לא פתולוגי, זה גם המיטוכונדריות נשארות אקטיביות כל הזמן, ויש לנו גם את ההפך, שזה, אני תמיד שוכחת את השם של זה, cell death אפופטוזיס, שזה מלווה בדלקת, ששם הסל מתפוצץ, אוקיי? הוא כאילו גדל ומתפוצץ. וזה תהליך דלקתי, וזה לא כיף, נקרוזס. אוקיי, אז הם מגיעים והם באים לאיפה שהכונדרוציטים היו, כי הם מתו, הם השאירו מלא מקום, ויש עדיין גרנולות, אבל מה קורה עם הגרנולות? הגרנולות האלה, הכונדרוקלאסט אוכלים אותם. מגיע לנו גם כונדרוקלאסט, ויש לנו כמה זונס יש לנו? 7. אין לי אפילו מקום כאן. יש לנו גם osteoprogenitor cells, ו-hematopoietic stem cells. אני אעשה לך סרטון אחר על הטופיק של ההתפתחות בעובר, כי זה סתם ארוך וכאילו הרבה חפירות, כי אני כאילו עדיין לא ערה כל כך. ויש לנו את 6 שאני אצייר במקום אחר. אני אצייר את זה בין מתי שאני אפתח לך סרטון לסרטון אחר, אז אני פשוט אגיד. יש לנו את ה-resting zone. זה hyaline cartilage, יש לנו proliferation, מה קורה? הם מתחילים to לעבור מיטוזה, ליצור לנו שורות, כאילו columns. אחר כך מה קורה? הם, proliferative zone, לא היפרטרופיה. היפרטרופיה זה החלק השני. היפר, גדלים, טרופיה, לגדול, או להאכיל. anyways, טופיק, זה לדעתי קשור לאוכל. או לגדילה. אז מה קורה כאן?
וואי, ממש בא לי אבל לשבת על החלון. מה שקורה זה שאתה גדל, יש בו הרבה יותר גליקוגן, והוא סקריט בסקולו אנדותיליאל גרוט פקטור. מה עוד הוא סקריט לנו? וואו, איזה יופי. מה עוד הוא סקריט לנו? אתה גם עושה לנו סקרישן של, הוא מעורר כונדרובלסטים להתמיין לאוסטאוציטים. דבר אחרון שקורה, לא אחרון שקורה, נהיה לנו אוסיפיקיישן של המטריקס, והכונדרוציטים מתחילים פשוט למות. מה קורה לנו אחר כך? עוברים אפופטוזיס. מה קורה לנו אחר כך? יש לנו את ה-line of erosine. מה מגיע לשם? מגיע לנו דם לתוך החורים שבהם היו פעם כונדרוציטים, אבל הם מתו. מה עוד מגיע לנו עם הדם? התאי דם האלה מגיעים לנו הם מגיעים לנו מהפריכונדריום, או פריאוסטיום כבר, והם גם מגיעים לנו המטופואטיק סטם סלס, אוסטיופרוג'ניקלס ואת כל הכיף. מה עוד קורה? כונדרוקלסטים מגיעים ואוכלים את מה שנשאר quickest, ואוכלים את מה שהיה פעם כונדרוציטים, ואז מה קורה? יש לנו את ה-zone of reabsorption, זה ה-line of erosine, ואז קוראים לזה גם zone of reabsorption בספר, ויש לנו את ה-zone of ossification, כאן קוראים לזה osteoid zone, אוקיי? zone of ossification או osteoid zone, or zone of developing trabeculae. This zone is characterized by osteoids. מה קורה? Osteocytes מתחילים to secrete osteoblasts, ואז יש לנו זה מעניין, כי בספר יש לנו 7, ובסיכום יש לנו 8. אז יש ossiform zone, וזה ה-primary mineralized bone tissue, ואז הם הוסיפו כאן, אוקיי, אני מבינה למה. כי בספר זה כתוב בתור כאילו חלק של פרק. יש את ה-zone of reabsorption, ומה קורה? ה-woven bone tissue, או ה-lamellar bone tissue, או מה שאת לא רוצה לקרוא לזה, הוא הופך, is replaced by, הוא נאכל על ידי אוסטאוקלסטים, אנחנו יודעות מה הם אוסטאוקלסטים, דיברנו עליהם אתמול, מונוציט מקרופאג' סיסטם, מה עוד קורה איתם? הם בעצם reabsorb את ה-lamellar bone, ויוצרים במקום זה, כאילו נוצרים במקום זה למלות מסודרות. אנחנו יודעות מה ההבדל בין למלר בון ולמלות מסודרות, לא למלר בון, וואו, woven bone, primary bone. מה קורה עם זה? למלות אנחנו יודעות שהקולגן הוא מסודר, שיש לנו שם פחות אוסטאוציטים, ושהוא מסודר לנו עם הרברשיאן סיסטם, שזה הדרך של תזונה. ואנחנו יודעות ב-woven bone שזה לא ככה, שהקולגן הרבה פחות מסודר, יש בו הרבה יותר תאים, וזה בעצם לא מקנה לנו חוזק. וואי, זה מטורף. חלק אחד של השמיים הוא כאילו כחול, מסתכלת בחלון אחד כחול, מסתכלת בחלון שני, אפור למות. זה מעניין מאוד. וגם דיברנו על intramembranous ossification. מה זה אומר? זה אומר שבמקום שיהיה לנו את כל הקטע, וואי, זה אשכרה הזוי. אוקיי, כאילו חלון אחד כחול, חלון אחד לא. anyways, תהיה שקיעה היום, אני מקווה. primary ossification, intermembranous ossification, זה פשוט, אנחנו עוקפות את כל הקטע של היילנד קוטלג' ואנחנו יוצרות ישר מתאי מזנחימה, אנחנו יוצרות ישר עצם. נשים לב שבאינטרממברנס
אוסיפיקיישן, זה קורה לנו בפציעות, היה כתוב שזה בפלט בונס, מאוד מאוד קל, אנחנו יודעות בדיוק מה הפלט בונס שלנו, של הסקאר אנחנו מדברות, על הקלבריה כמובן, ואנחנו גם מדברות על הקלבקור, הוא מתחיל בתור אינטרממברנוס והוא ממשיך בתור אנדוכונדרל, ויש לנו גם את המקסילה ואת המנדיבל, שהם רובם מתפתחים בתור אינטרממברנוס. המנדיבל היה כתוב בספר של אמבריולוגיה, שהסופים שלו, הקונדרס, הם בעצם לא. ועכשיו אני אכתוב לי את זה ואני אצייר את זה, ואני אמשיך לטופיקים של אמבריולוגיה שקשורים לעצם מאוחר יום. אומייגאד. זה היה פרסומת של משהו. ואני אמשיך לזהו.